הפיזיקאי האוסטרי ארווין שרודינגר הוא אחד ממייסדי המכניקה הקוונטית, אבל הוא הכי מפורסם בזכות משהו שהוא מעולם לא עשה, ניסוי מחשבתי שכולל חתול. הוא דמיין שלוקחים חתול ושמים אותו בקופסה אטומה עם מכשיר שיש לו סיכוי של 50% להרוג את החתול בשעה הקרובה. בסוף השעה הוא שואל מה מצב החתול. ההיגיון אומר שהחתול או חי או מת. אבל שרודינגר הראה שלפי הפיזיקה הקוונטית, ברגע שלפני פתיחת הקופסה, החתול חי ומת באותה מידה, באותו הזמן. רק כשפותחים את הקופסה, יש לנו מצב אחד בטוח. עד אז, החתול הוא ערפל של אפשרויות. חצי דבר אחד וחצי דבר אחר. זה נראה אבסורדי שזו הייתה הנקודה של שרודינגר. הוא מצא את הפיזיקה הקוונטית כל כך מטרידה פילוסופית, שהוא נטש את התיאוריה שהוא עזר לפתח, ופנה לכתוב על ביולוגיה. כמה שזה נשמע אבסורדי, עם זאת, החתול של שרודינגר הוא מאוד אמיתי. למעשה, הוא חיוני. אם זה לא היה אפשרי לעצמים קוונטים להיות בשני מצבים באותו זמן, המחשב בו אתם משתמשים כדי לצפות בזה לא היה קיים. התופעה הקוונטית של סופרפוזיציה היא תוצאה של הטבע הדואלי הגלי-חלקיקי של הכל. בכדי שלעצם יהיה אורך גל, הוא חייב להתרחב לאזור מסוים של חלל, מה שאומר שהוא תופס הרבה מיקומים באותו הזמן. אורך הגל של עצם, שמוגבל לאזור קטן של החלל, לא יכול עם זאת להיות מוגדר באופן מושלם, אז הוא קיים בהרבה אורכי גל שונים באותו הזמן. אנחנו לא רואים את תכונות הגל האלה בעצמים יומיומיים, מפני שאורך הגל קטן כשהמומנט גדל. וחתול הוא יחסית גדול וכבד. אם ניקח אטום בודד ונגדיל אותו לגודל של מערכת השמש, אורך הגל של חתול שבורח מפיזיקאי יהיה קטן כמו אטום בתוך מערכת השמש. זה קטן מדי לזיהוי, אז אנחנו לעולם לא נראה התנהגות גלית של חתול. לעומת זאת, חלקיק זעיר כמו אלקטרון יכול להראות עדויות דרמטיות של הטבע הדואלי שלו. אם נראה אלקטרונים אחד בכל פעם לסט של שני חריצים צרים שנחתכו במחסום, כל אלקטרון בצד השני יזוהה במיקום בודד בזמן ספציפי. כמו חלקיק. אבל אם תחזרו על הניסוי הזה הרבה פעמים ותעקבו אחרי כל הגילויים הבודדים, אתם תראו אותם יוצרים תבנית שאופיינית להתנהגות גלית. סט של קווים. אזורים עם הרבה אלקטרונים מופרדים על ידי אזורים בהם אין בכלל. חיסמו את אחד מהחריצים והקווים נעלמים. זה מראה שהדוגמה היא תוצאה של כל אלקטרון שעובר דרך שני החריצים באותו הזמן. אלקטרון בודד לא בוחר לעבור מימין או משמאל, אלא מימין ושמאל יחדיו. הסופרפוזיציה הזו מובילה גם לטכנולוגיה מודרנית. אלקטרון ליד הגלעין של אטום קיים במסלול מפוזר דמוי גל. קרבו שני אטומים יחד, והאלקטרון לא צריך לבחור אטום אחד, אלא מחולק בין שניהם. כך כמה קשרים כימיקלים נוצרים. אלקטרון במולקולה לא נמצא רק על אטום א' או ב', אלא על א' וב'. כשאתם מוסיפים עוד אטומים, האלקטרונים מתפרסים עוד יותר, ומתחלקים בין כמות עצומה של אטומים באותו הזמן. האלקטרונים במוצק לא קשורים לאטום בודד, אלא מחולקים בין כולם, משתרעים על פני מרחב גדול. הסופרפוזיציה העצומה הזו של מצבים קובעת את הדרך בה אלקטרונים נעים דרך חומר, בין אם זה מוליך או מבודד, או מוליך למחצה. הבנת איך אלקטרונים מחולקים בין אטומים מאפשרת לנו לשלוט במדויק בתכונות של חומרים מוליכים למחצה, כמו סיליקון. שילוב מוליכים למחצה שונים בדרך הנכונה מאפשר לנו ליצור טרנזיסטורים בקנה מידה זהיר, מיליונים על שבב מחשב בודד. השבבים האלה והאלקטרונים המפוזרים שלהם מפעילים את המחשב בו אתם משתמשים כדי לצפות בסרטון הזה. בדיחה ישנה מספרת שהאינטרנט קיים כדי לאפשר לחלוק סרטוני חתולים. ברמה מאוד עמוקה עם זאת, האינטרנט חייב את הקיום שלו לפיזיקאי אוסטרי והחתול הדמיוני שלו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.